ונעבור לפרשת השבוע, פרשת וירא. שלום לאיר אנסבכר. שלום, שלום, מה נשמע? בסדר גמור, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. פרשת וירא מדברת על הכנסת אורחים של אברהם אבינו, נכון? יש בתחילת הפרשה איזשהו פסוק שהוא בעצם, שאברהם מדבר גם אל השם וגם אל האורחים. איך זה יכול להיות? נכון, אני לטובת הצופים שלנו אני אקריא את הפסוק הזה כדי שהקושי יעלה מתוכו ויתברר. פרשת השבוע באמת פותחת בזה שאברהם יושב אחרי שהוא עשה את ברית המילה בסוף הפרשה הקודמת בעצמו, הוא האדם הראשון בעולם היהודי הראשון שנימול, ואז במקום ללכת לנוח כמו שכל אחד אחר היה עושה, במיוחד ביום השלישי למילה, שזה כידוע היום הכי כואב, הכי קשה. דרך אגב, גם מבחינה רפואית, שמעתי פעם איזה רופא שאומר שהיום השלישי אחרי ניתוח זה היום הכי, יש משהו בדם וכולי, שהוא באמת יום מאוד קשה. במקום ללכת לנוח, אברהם יושב בפתח האוהל, הוא מחפש אורחים, כמו שכולנו למדנו, עוד בגן הילדים, ואז אנחנו קוראים את הפסוקים הבאים. וישא עיניו, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. הוא באמת מזהה שלושה אנשים, על פי המדרש, או שהם היו נראים כמו ערבים, או שהם נראים כמו אנשים בעלי מקצועות שונים. ואז מגיע קושי שהציינת, וירא, עוד פעם הוא רואה אותם, וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. הוא רץ אליהם והוא משתחווה. ועכשיו כתוב ככה, ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. עכשיו, okay. צריך להגיד משהו מאוד מעניין, כי בתחילת הפרשה, הפסוק הראשון שאותו לא קראתי, זה פותח באיזשהו גילוי של השם לאברהם, השם מתגלה אליו, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל, כלומר הוא לא יושב שם לבד, השם נמצא איתו. ואז הוא פונה לכאורה למי? הפסוק הזה, איך את מסבירה אותו? אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. לכאורה בפשט, הכוונה היא שהוא פונה לאלוהים. הוא אומר לו, תשמע, שומע? אלוהים, חכה שנייה, יש פה אורחים, אל תזוז, אני כבר חוזר אליך, ואז הוא רץ אליהם. והפסוק הבא הוא כאילו פסוק די מוזר, כי אין פסיק, אין עצירה, ומיד אומרים ככה, יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. שנייה לפני כן עסקנו בדיבור ישיר לקדוש ברוך הוא, אדוני, אל נא תעבור מעל עבדיך, ופתאום יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, דיבור ברבים. יש פה איזה משהו מאוד מוזר, מה הולך פה? למי מדברים פה? אז באמת יש כל מיני פירושים. הפירוש הכי מפורסם, הגמרא אומרת את זה, מכאן לומדים עיקרון יהודי מאוד חשוב. גדולה קבלת אורחים, הכנסת אורחים, מקבלת פני שכינה. רואים את אברהם אבינו, האיש הכי גדול והכי קדוש בעולם. הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו בא אליו לבקר את החולה. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שצריך לבקר את החולה. ובמקום להתייחד עם הקדוש ברוך הוא ועם הדיבור האלוקי, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, שומע שנייה, אל תזוז, אני רץ רגע, יש לי אורחים. והוא עוזב אותו לטובת שלושה האורחים, ערבים או אנשים פשוטים, רץ ומתחיל לטפל בהם. אז הגמרא אומרת, באמת רבותיי, גדולה הכנסת אורחים מקבלה פני שכינה. הנה, יש לנו, אם אתה מתלבט מה לעשות, אין התלבטות, תלמד מאברהם אבינו. אז אם בן אדם בדיוק מתפלל, אז ונכנס לאורח, הוא צריך... כן, אז הוא צריך לעצור, להגיד לקדוש ברוך הוא, שנייה, אני חוזר אליך, ותראי, היום הדברים קצת יותר, נאמר, לא, להפך, יותר פשוטים, כי אנשים יודעים, אם מישהו מתפלל, הם יחכו 5 דקות. פה מדובר במצב שבו כנראה יש או זה או זה. בכל אופן, זה הפירוש הפשוט. רש"י עדיין התקשה, רש"י גדול הפרשנים שלנו, התקשה עדיין בקושי המילולי, ואז הוא אומר, כשהוא אומר, אדוני, הוא לא מתכוון לקדוש ברוך הוא, הוא מתכוון לגדול שבהם, זאת חבורה של אנשים, הוא מתכוון לבכיר שבהם, לבוס. כמו אדוני. כן, אדוני, זה בעצם לשון של כבוד, הוא אומר, חכו רגע, הוא מדבר אליו בלשון יחיד, והוא מתכוון לכולם. אבל עדיין הלשון היא קשה. ואז אנחנו מגייסים לטובת הסבר יותר עמוק, את תורת החסידות. תורת החסידות שפיתח הבעל שם טוב, אומרת שכל דבר שיהודי רואה ושומע, הרי זה מסר בשבילו, במיוחד בהשגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. אין דבר שאנחנו רואים או שומעים במקרה. אתה הולך ברחוב, קרה משהו, יש פה איזה מסר שמיועד אליך. מה תעשה עם זה, תתעלם או תתקדם או תפתח פה משהו, או אולי תיכנס לתוך הסיטואציה ותשנה אותה. זה כבר תלוי בך. את מכירה את הסיטואציות האלה שיוצרים ביצת הצדיק, שמראים לבן אדם בסיטואציה, והוא צריך להחליט בשנייה אחת, האם להיכנס לסיטואציה ולצאת צדיק, או מספיק לא להציץ כאילו לכיוון ההוא ולהמשיך, ואף אחד לא ידע. כן. זה בעצם כל החיים שלנו. וכאן אפשר לראות את העיקרון הבעל שם טובי החסידי, בתוך הפסוקים, ואני חוזר לפסוק שקראנו קודם.
הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם, אברהם יושב באוהל, פתח האוהל, והקדוש ברוך הוא שוכן איתו, אין יותר יפה מזה, מה? זה אידיליה. אבל אברהם, תוך כדי ההתגלות, תוך כדי, אם תרצי, החיזיון הזה, הוא רואה אנשים. מי זה זה שיראה לו אנשים באמצע העובדה שהוא בקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא. זה כנראה הקדוש ברוך הוא. אומר אברהם אבינו, על פי העיקרון הבעל שם טבע, אם אני מזהה באמצע הקשר הישיר עם הקדוש ברוך הוא, פרט אחר בסרט הזה שנקרא החיים, זה מחייב אותי, זה הוראה. כנראה זה לא סתם השם הראה לי את האנשים, הוא רוצה לבדוק אותי, וכנראה השם לא נמצא יותר איתי כאן, כלומר הוא איתי, אבל הוא עוד יותר נמצא איתם. ואז הפסוק מתחבר יפה. ויאמר, אדוני, אם נמצאתי חן בעיניך, אל נתעבור מעל עבדיך, יוקחנה מאתרי מים ורחצו רגליכם. זה אותו הקדוש ברוך הוא. פעם אחת הקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם הקדוש, הפרוש, זה שנמצא לבד, ואם תרצו, מסתגף. ופעם שנייה, ברגע אחד של מעבר מהיר, הוא נמצא אצל החבר, אצל הזולת, אצל האורח, אצל האדם הפשוט שנמצא ברחוב שצריך עזרה. הקדוש ברוך הוא מסתכל כל הזמן, או עוקב אחרינו ובודק עד כמה אנחנו מחוברים למציאות שהוא ברא, וככה בעצם האדם נמדד בעבודה הגדולה הזאת שנקראת עבודת השם. אנחנו כל הזמן בניסיון. כל הזמן, והלוואי שנזכה להיות כמו אברהם אבינו, שתהיה לכולנו שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה יאיר. תודה לך.